השורדת לשעבר לירון רביבו לקחה בחודשים האחרונים הרבה החלטות מקצועיות שקשורות לקריירה שלה. אחת מהן הובילה אותה לאחת מתוכניות הילדים הכי מוכרות בטלוויזיה, שם היא פגשה שתיים מכוכבות הילדים הכי גדולות בטלוויזיה. עונה ראשונה שאני עושה בנים והבנות, וזה כיף בטירוף, יש פה אנרגיה טובה, אנרגיה של תוכנית קיץ באוויר. זו הפעם החמישית שתוכנית הריאליטי, הבנים והבנות, משודרת בערוץ הילדים של הוט, והפעם הראשונה של לירון רביבו בתפקיד המנחה. אני באה בתומי, ילדה מתוקה, יום ראשון שלי עם שני מנחים ותיקים בערוץ, מודי, דודד פז ותום בר. טוב, אני מתאפרת וזה אני מסתובבת. תום, בשיא חוצפתו, נרדם. עכשיו הוותק, הוותק עלה, אתה מבין? רק כשצריך לקום קמים. וואלה, סבבה, הבנתי מה זה להיות ותיק. חכה עוד כמה שנים, זה לא בסדר. חכה, אני אסגור איתו את העסק. תום בא ומחכה לי. בוא נשאיר את אירון פה להתמודד איתם לבד, אין לי כוחות עכשיו להתראיין וזה, אנחנו משש בבוקר פה. איפה תום ועודד? כן, תום ומודד הלכו, הם צילמו בבוקר ועזבו אותי, ועכשיו אני נשארתי פה לצלם לבד. כל הצוות ואני. היום מצטלם יום משימות אופנתי במיוחד. בתפקיד השופטות, איך לא, היית גרז אדל בספלוב וקים וייס. יאללה יאללי, יאללה יאללי, יאללה יאללה. אתה שיק אורס. היום אנחנו שופטות, הם בעצם בפשן ויק עכשיו הבנים והבנות, ואנחנו צריכות לייעץ להם, נותן להם קצת פשן, סטייל, גלם. ממי, מסתכל לי בעיניים, טוב, טוב. אני שופטת היום בבנים והבנות. אנחנו ניתן לכם טיפים. וטיפים שווים, כל הטיפים, אתם לא לוקחים, אני לא רואה אחר כך, שאתם עושים ומיישמים, סוף שלכם. הבנתם? מי השופטת הרעה ומי השופטת הטובה? נחש, נחש. באמת, איזה שאלה? שאלה עם תשובה ידועה מראש. זה אפילו לא צריכה להיות שאלה. רגילה, את כאילו שמה עליי סטיגמה של רעה. אני לא שמה עליי. אוקיי, זה שאני באתי לחברה של בנות, ראיתי אחת יפה ואמרתי שהיא הכי יפה, זה לא אומר שאני רעה. תקשיבו, זה נראה לך הגיוני שעומדות, לא יודעת כמה בנות מולנו, ואדל בוחרת אחת ואומרת לה, איזה יפה, וכולם מסתכלות ככה. אני, בן אדם הכי אמיתי בעולם, באה אליי, ילדה בשם פוטנה. פטמה, סליחה. היא הדבר הכי יפה שראיתי בחיי. באמת. אז ראיתי אותו ישר, אז אמרתי יפה, ואז אמרתי נכון, כולכן יפות, מה זה קשור? אני הכי לא הייתי רעה בעולם. די, נו, את אומרת את זה לעצמך. איך את רוצה אותי רעה? במהלך ארבע העונות האחרונות, מי שהוכתרו לשליטי הקיץ הכי הרבה פעמים, היו הבנות. שלוש פעמים ליתר דיוק. הבנים לעומתן זכו רק פעם אחת. אז מה יקרה העונה? אין לי מושג, באמת שאין לי מושג. פעם אחת הבנות עובדות במשימה, פעם אחת הבנים טובים במשימה. כאילו, אין לי מושג מה היה המדד. לא יודעת. הבנים, הבנים. די, אבל אתם מבינים שבנים זה היה יותר חלש מהבנות? תנו להם קצת קרדיט. הבנים באמת זה אופי הרבה יותר חלש מהבנות. אנחנו הולכים עכשיו לשבור את הרצף ההפסדים על זה. ואנחנו הולכים לקרוא אותם. קטן עלינו. בשנים האחרונות הבנות זכו שלוש פעמים, הבנים זכו רק פעם אחת. מי הולך לזכות השנה? אנחנו. הבנות, מי נתם? זה לא שאלה אפילו, הבנות. איך? מאיפה הביטחון הזה? כי זה מובן מאליו.